שלום לכולם, אנחנו נמצאים בפרשת שלח לך אנשים, שולחים מרגלים לארץ ישראל והם חוזרים ומדברים דיבה רעה על הארץ, מדברים על הדברים הלא טובים שהם ראו, וכאן הייתה הבעיה הגדולה מאוד שנוצרה בעם ישראל. למה להסתכל על הדברים הרעים? אם אנשים היו מסתכלים על הדברים הטובים, אתם יודעים איזה מאושרים הם היו. תראו אנשים שכל הזמן מתלוננים, מתלוננים כל הזמן, זה לא טוב, זה לא ככה, זה... איך היה חתונה? בסדר, אבל היה שמה סלט, עזוב, הסלט עם מסריחים. למה? בן אדם שמסתכל ככה הוא חי פחות. בן אדם שמסתכל ככה הוא מת, מוקדם. למה? תדבר על הדברים הטובים, אתה תחיה, אתה תהנה, אתה תשמח. אם לא הייתי מסתכל על הדברים הטובים של עם ישראל ולעסוק בזיכוי הרבים במשך הרבה שנים, תגידו את האמת. איך הייתי יכול לקבל את העניין הזה שמה שקרה לי שבוע שעבר, שקמתי מהשבעה? מה? אבל אם אתה מסתכל על הדברים הטובים, תסתכל רק על הדברים הטובים, ואז אתה תראה שהקדוש ברוך הוא טוב, ועם ישראל הם טובים, וכולם צדיקים. לכן אני מודה לכל אלה שבאו לשבעה. איזה חיבוק חיבקו אותי עם ישראל. ממש תודה רבה לכולם על המסירות נפש, על הטרחה שהם עשו, והם באו. ככה, זה עם ישראל. אז אני שלח אותך לארץ ישראל, תגיד מה הדברים הטובים. תגיד את הדברים הטובים, עד היום היה לנו גאולה גדולה. לכן, בוא ניקח לעצמנו את המסר. נראה רק דברים טובים בבית, אצל האישה, אצל הילדים. רק דברים טובים. ואז הקדוש ברוך הוא יראה. אתם מסתכלים רק על הדברים הטובים? גם אני אסתכל על הדברים הטובים שלכם, ואני אגאל אתכם במהרה בימינו. אמן ואמן.